משום כבודו. אפשר? טוב, מן הסתם יעריכו וידברו מה עושים השנה שצריכים בשבת כבר להעריך לקראת הפסח. כן, יש בזה הרבה פרטי דינים, לא מורכב במיוחד. מי ש רוצה להקדים וללמוד, הרי שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם בפסח 30 יום, אנחנו זכינו לעבור את ימי הפורים, ברוך השם, ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם, אומרים חז"ל, כל המועדים עתידים להיות בטלים, חוץ מפורים, פורים, יום קבלת התורה מאהבה, קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר במעמד הר סיני, רק שבמעמד הר סיני זה היה בכפייה, כפה עליהם הר כגיגית, כמו שהגמרא אומרת בשבת בדף פי חט. אבל בפורים אומרת הגמרא, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש, קיבלנו את התורה באהבה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, אורה זו תורה, כמו שהגמרא אומרת במגילה בדף ט' זין. ואנחנו מימי הפורים הולכים מחיל אל חיל לקראת חג הפסח, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם הפסח 30 יום, מבואר בתוספות שזה כבר מיום פורים, כבר מיום י' ד' באדר, מתחילים לשאול ולדרוש בהלכות הפסח. והיום נעסוק בנושא מרכזי מאוד, שיש בו כמה יסודות, יסודות חשובים לכל השנה כולה, לא רק לימי הפסח, אבל במיוחד בפסח, יש להם כמה השלכות הלכתיות מעניינות. זה נושא שמרן זכר צדיק לברכה היה מדבר אודותיו בכל שנה מחדש. קצת מורכב, אבל כל מי שיחזיק מעט ראש בעניין הזה יזכה לטעום מטעמה המתוק של התורה, טועמי החיים זכו. אתם יודעים, ביסוד של הגלת כלים שאנחנו עושים לפני הפסח, יש משנה במסכת עבודה זרה בדף ע"ה, משנה שעוסקת באדם שקנה כלים מגוי, קנה כלי סעודה משומשים מגוי. כשאדם רוצה לקנות כלים מגוי, כמובן שהוא צריך, אם זה כלי מתכת או שזה כלי זכוכית, יש דינים מיוחדים, צריך לטהר את הכלים, צריך להטביל אותם, הכלים הללו בלויים, הוא ישתמש בהם. כמו שגוי שמתגייר ורוצה להיכנס תחת כנפי השכינה, אז יש לו דינים, יש לו הלכות, צריך טבילה, צריך מילה, אפילו עשה ברית מילה ולא טבל, מל ולא טבל, כאילו לא מל, כך אומרת הגמרא ביבמות בדף מ"ו. המילה בלי הטבילה לא שווה כלום, הגוי הזה צריך לטבול. אותו דבר, הכלים צריכים טבילה. הנה אתם יודעים, אתמול היה פסיקה של בית המשפט העליון בעניין הגרים, להכיר גם בגיורים רפורמיים שיוכלו להיכנס כאן לארץ, גיורים שנעשים על ידי רבנים רפורמיים. מה זה רבנים רפורמיים? גם תבן, גם מספור רב, גם עשיו אמר יש לי רב, כן? זה גיורים רפורמיים שהם לא שווים אפילו לצור על פי סלוחיתו, הם לא שווים. הרי אתם יודעים, הגמרא דורשת כל אותם הדברים שעשו ישראל לפני מעמד הר סיני, שרצו לצאת מלהיות בני נוח ולהיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, היו צריכים לעשות מילה וטבילה, והיו צריכים לקבל עליהם מצוות. כל הדברים הללו צריכים לעשות אותם הגרים, והגירות צריכה להתבצע בפני שלושה כשרים, שלושה דיינים כשרים. אם זה נעשה בפני כאלה שהם לא כשרים, אין לזה שום שווי, אין לזה שום שייכות. אז גיורים שנעשים על ידי רבנים רפורמיים, כמובן, הם לא שווים דבר. מעבר לזה שבגיורים הללו לא מקבלים מצוות, וקבלת מצוות היא מעכבת בגירות. הגמרא אומרת בבחורות בדף למד, הגוי שאומר אני מקבל עליי כל דיני התורה, חוץ מדבר אחד, אפילו דקדוק אחד מדברי סופרים, הוא לא גוי. קבלת מצוות זה דבר שמעכב בגירות. זה מבואר בשולחן ערוך בסימן רשפי חצי ג' ביורה דעה, וכך פסקו כל הפוסקים. קבלת מצוות היא לעיכובה. יש אנשים חושבים שההלכה מרחיקה את הגרים, לא מעוניינת לקבל גרים, ולכן מקשים עליהם ומכבידים עליהם עד שהם הולכים לגיורים רפורמיים, והנה גם בית המשפט נאלץ להגיר בגיורים רפורמיים. חושבים שהקולר תלוי בצווארנו, אבל זה לא נכון, זה בורות.
עצם הקבלה של הגרים לעם ישראל זה דבר חיובי. התורה משבחת קבלה של גרים. הנה תראו, הגמרא מספרת בסנהדרין בדף צדיק ט', מספרת על תמנע. יש לנו פסוק בתורה, אלוף דותן, תמנע. תמנע הייתה בת מלכים. והיא רצתה להתגייר. הלכה לאברהם, יצחק ויעקב, שיגיירו אותה. לא הסכימו לקבל אותה. מה עשתה? הלכה והתחתנה, הלכה נעשתה פילגשו של אליפז, בנו של עשיו. אמרה, מוטב שאני אהיה שפחה של אומה זו, אליפז, נכדו של יצחק אבינו, אני אהיה שפחה של אומה זו, ולא אהיה מלכה של אומה אחרת. כך אמרה תמנע. מה יצא ממנה בסופו של דבר? יצא ממנה המלאק. התורה מעידה, תמנע הייתה פילגשו של עשיו, ותלד, ותמנע הייתה פילגשו של אליפז בן עשיו, ותלד תמנע לאליפז את המלאק. המלאק שיצר לישראל, כל המצר לישראל נעשה ראש. הנה עכשיו מכינו את זכרו, היה לנו שבת זכור, היה לנו פורים שמכינו את המן שהוא מזערו של המלאק, המן האגגי, זה נבלה וזה טרפה. ולמה, מסבירה הגמרא בסנהדרין דף צדיק ט', לא היה להם להרחיק אותה. לא היו צריכים להרחיק אותה, היו צריכים לקבל אותה. יש הרבה פירושים למה אברהם, יצחק ויעקב דחו אותה. אבל מתברר, אף על פי שאברהם אבינו היה ראש המגיירים, ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם מגייר את האנשים, שרי מגיירת את הנשים, כותב רבנו בחיי שגם יצחק ויעקב גם כן המשיכו בדרכו של אברהם אבינו והכניסו גרים תחת כנפי השכינה, אבל לתמנע הם לא קיבלו. ומה יצא מזה? יצא מזה המלאק. והגמרא אומרת בפסחים בדף פי זין, תשמעו דבר באמת יוצא דופן, הגמרא אומרת, לא נתערבו, לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל בין האומות, אלא בשביל שיתווספו עליהם גרים. כל המטרה שהוגלו ישראל בין האומות, כדי שיתווספו עליהם גרים. המעלה של הגרים היא גדולה מאוד, יש לנו מצווה לאהוב את הגר. אבל מצד שני, יש לנו בגמרא, ביבמות ודף ממזיין, גמרא אומרת, קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה נגע, זה תחלואה, זה קשים גרים לישראל כספחת. איך זה יכול להיות קשים גרים לישראל כספחת? ראינו שגרים זה דבר חיובי, אבל יש הפרש באיזה סוג גר מדובר. אם מדובר בגר שרוצה להיכנס תחת כנפי השכינה מתוך הכרה אמיתית בגדלות הקדוש ברוך הוא, הכרה אמיתית בתורה הקדושה, אז הגירות שלו היא דבר חיובי. זה גר שאנחנו צריכים לקבל אותו בזרועות פתוחות. אבל אם זה גר שמגיע מתוך איזשהו אינטרס, אם זה גר שבא בשביל איזושהי מטרה חומרית, הוא רוצה להתחתן עם יהודיה, או יש לו מטרות כלכליות, לכתחילה אנחנו מצווים לדחות אותו. אבל אפילו אם בסופו של דבר אנחנו מקבלים אותו, בענייני גירות, הכל לפי ראות עיני הדיין, כך מבואר הרב בית יוסף ביורה דעה בסימן ראש סמכת. הכל לפי ראות עיני הדיין, לפי ההתרשמות שלו, עד כמה האדם הזה באמת ישמור מצוות ויהיה חלק מעם ישראל. גם אם בסוף מקבלים את הגר הזה, שהגיע למטרות חומריות, קשים גרים לישראל כספחת. מסביר רש"י, הם קשה להם להתנתק מהמעשים הראשונים שלהם, הם מחזיקים במעשים הראשונים שלהם, והם מחטיאים את ישראל. ישראל נגררים אחריהם, הולכים אחריהם, וילכו אחרי האבל ויאבלו. זה אפילו בגרים שהם קשרים על פי דין, הם קשים לישראל כספחת. כל שכן, גרים שבכלל נשארו גויים, בכלל לא נכנסו בקהל הדת ישראל, הם חושבים שהם התגיירו, מוליכים אותם שולל, אבל הם נשארו גרים, נשארו גויים גמורים, הם גרים גרורים, נשארו גויים גמורים. מי גייר אותם? רבנים רפורמים שהם לא יכולים לגייר. לא קיבלו עליהם תורה ומצוות, שזה לעיכובה. אם כן, גרים שכאלה הם הרבה יותר קשים לישראל מספחת. אין בהם דבר, גם אם יכיר בהם בית המשפט העליון או בית המשפט התחתון, עליונים למטה ותחתונים למעלה, כל זה לא יועיל ולא יציל. הם לא גרים. על כל פנים, זה ענייני דיומא, ענייני הגרות. אבל כמו שאנחנו יודעים, שהגר הזה צריך לטבול, אפילו שהוא מל, לא מועילה המילה שלו, מל ולא טבל, כאילו לא מל. אותו דבר, כשאנחנו לוקחים כלים מהגוי, אנחנו צריכים לטבול את הכלים הללו. צריכים לטהר אותם.
צריך להכשיר אותה. מה המקור שלנו? איך אנחנו יודעים איך מכשירים את הכלים שנקחו מהגוי? המקור שלנו הוא בתורה, בפרשת כלי מדיין, פרשת מטות. התורה מספרת, בני ישראל הלכו להילחם עם מדיין, תודה רבה, בני ישראל הלכו להילחם עם מדיין על פי הציווי של הקדוש ברוך הוא, צרור את המדיינים והקיתם אותם. מספרת התורה, נקום נקמת ישראל מאת המדיינים. אומרת התורה, יצאו 12,000 חלוצי צבא, יצאו למלחמה, 12,000 חלוצי צבא, ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם. היו 5 מלכי מדיין, הרגו את כולם, והתורה מעידה, הם יצאו 12,000 וחזרו 12,000. לא נפקד מהם איש, לא נפקד ממנו איש. בדרך כלל יוצאים למלחמה, יש הרוגים מכל הצדדים, כזו וכזה תאכל החרב, בעוונות, כל מלחמה זה טבעה של מלחמה. במדיין לא נפקד ממנו איש, חזרו 12,000 חלוצי צבא. והם לקחו איתם שלל, כל השלל שהיה במדיין, הם נסעו על שכמם והביאו איתם בחזרה. אמר להם אלעזר הכהן, אתם הבאתם אתכם, בין היתר, הבאתם גם כלים, כלים של מדיין. לקחתם כערות, צירים של נחושת, דברים יוקרתיים, דברים משובחים מאוד. המדיינים לא נערכו למלחמה הזו. המלחמה הזו באה אליהם בהפתעה. באותו היום הם עוד בישלו בכלים הללו, רצו להכין, הכינו ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, בישלו בכלים הללו כל מיני תבשילים, שור הבר ולוויתן. עכשיו לקחתם את הכלים שלהם בשבי, זה חלק מהשלל, אז את האוכל כמובן אתם משליחים, לכלב תשליחון אותו, אבל הסירים הללו, מה עושים איתם, איך מכשירים אותם? באו, אמר להם אלעזר הכהן, הסביר להם איך הם צריכים להכשיר את הכלים הללו. אמר להם, כל אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. אמר להם את הכלל הידוע, כפי שכולם יודעים בעגלת כלים, כבולעו, כך פולטו. דבר שהשימוש שלו היה באש, בלי תערובת של מים, כמו שיפודים והשכלאות, שיפוד שצולים עליו בשר, או הרשת שמניחים עליה בשר בשביל לצלות את הבשר, זה נצלה בלי תערובת של מים, זה שימוש באש לבדו בלי תערובת של מים. איך ההכשר שלו? כבולעו כך פולטו. אתם צריכים להעביר אותו באש כדי להוציא את הטעם של הבשר הבלוע בו, את הנבלות הטרפות הבלועים בו, תעבירו אותו באש, תעשו לו ליבון באש. ואם זה סירים שהשימוש שלהם היה במים, אז גם כן, אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. אתם מגיילים את זה בתוך מים רותחים, כן? ואז הסיר פולט את הטעם שבלוע בתוכו לתוך המים, והכלים הללו נכשרים. כבולעו, כך פולטו. בלי זה אי אפשר להשתמש בכלים הללו. כך אמר אלעזר הכהן על כלי מדיין, צריך להכשיר את הכלים, כל כלי לפי התשמיש שלו. כבולעו, כך פולטו. מה אנחנו למדים מכאן? אנחנו למדים את המושג שכולם יודעים, טעם כעיקר דאורייתא. כלומר, כאשר התורה אסרה עלינו מאכלות אסורות, היא לא אסרה רק את המאכל בעצמו, אלא אסרה גם את הטעם של המאכל. טעם המאכל הוא כמו עיקר המאכל, זה דאורייתא. כאשר אתה לוקח מרק ומבשל בתוכו בשר, והבשר הזה הוא בשר אסור, גם אם לקחת את הבשר והשלחת אותו להשפעה, אבל המרק הזה הוא בלוע מטעם הבשר, וטעם כעיקר דאורייתא. לא רק הדבר בעצמותו אסור, אלא גם הטעם שלו אסור. זה ההלכה, כותב מרן הבית יוסף, ביורה דעה בסימן צדיק ח', זו ההלכה. טעם כעיקר דאורייתא. איפה זה דאורייתא? איפה זה כתוב בתורה? לומדים את זה מכלי מדיין. בכלי מדיין אמר להם אלעזר הכהן, הכלים הללו בלועים מאיסור. היות והם בלועים מאיסור, אתם צריכים להכשיר אותם. אשר יבוא באש, תעבירו באש. להפליט את הטעם של האיסור שבלוע בהם. זה רק טעם, זה לא הממשות של האיסור, אבל טעם כעיקר דאורייתא. זו ההלכה, התורה מקפידה על הטעם של האיסור, כמו שהיא מקפידה על האיסור בעצמו. ואיך ההכשר? כמו שאמרנו, שיפודים והשכלאות, היות והתשמיש שלהם הוא ישירות מהאש,
מלבנים אותם באור, מכניסים אותם בתוך האש, עד שיסרף כל מה שבלוע בפנים, ואז זה כשר. אחרי זה טובלים אותם במים, זה כשר. אם זה סירים, אם זה קדרות שבלו על ידי מים, בלו על ידי בישול, עושים להם הגלה במים, ואז מפליטים מהם את הטעם של האיסור שלהם. זה המקור מכלי מדיין. מצד שני, יש לנו עוד פרשה בתורה שעוסקת בבליעות שיש בתוך הכלים. הגמרא שם במסכת עבודה זרה בדף ע"ו מקשה קושייה. יש לנו בפרשת צו, יש לנו פסוק שנאמר לגבי קורבן חטאת. קורבן חטאת שמביאים בבית המקדש, התורה אומרת שהבשר הזה שבישלנו אותו, הבשר של קורבן חטאת שבישלנו אותו, מתי הוא, עד כמה זמן הוא מותר? זה תלוי. אם זה חטאת, הוא נאכל לכהנים רק יום ולילה. למשל, אם בישלו אותו ביום, אם הוא נשחט, נקרב ביום ראשון, אז הוא נאכל לכהנים ביום ראשון, ובלילה, ליל שני. יום שני בבוקר, כבר אסור, זה כבר נותר. הנותר באש יישרף. מי שאוכל אותו, זה איסור קרת. זה חטאת. יש לנו קורבן שלמים. אותו דבר, הוא גם נאכל לכהנים, אבל הוא שונה מחטאת. השלמים, כמה זמן נאכלים? שני ימים ולילה אחד. עשית אותו ביום ראשון, הקרבת אותו, אז הוא נאכל ביום ראשון, ביום שני, כן? אבל אחר כך, אחרי שני ימים ולילה אחד, הוא כבר לא נאכל. עכשיו, מה קורה? כאשר לקחנו את הבשר הזה, הבשר של חטאת, הבשר של שלמים, והשתמשנו בו, צלינו אותו על גבי האש, או בישלנו אותו בסיר, השתמשנו בזה. עכשיו, הטעם של הבשר בלוע בתוך הסיר, או בלוע בתוך השיפוד. אני אוכל את הבשר, הכהן אוכל את הבשר, אוכל בזמנו. אבל אחרי שני ימים ולילה אחד בשלמים, או יום ולילה אחד בחטאת, מה קורה? הטעם שבלוע בתוך הכלים הופך להיות נותר. הנותר הוא אסור באכילה. אם כן, איך אני אוכל להשתמש עוד פעם בכלים האלו? אם אני משתמש עוד פעם בכלים האלו, הטעם הבלוע ייפלט לבחוץ. ייפלט לבחוץ, זה נותר. נותר, איסורו בקרת. אז תכף נראה איך עושים. אבל אומרת לנו התורה, אומרת התורה, והוא כלי חרס אשר תבושל בו, יישבר. ואם בכלי נחושת בושלה, הוא מורק ושותף במים. מה עושים? צריך להגעיל אותו במים. לא כתוב במים, אלא במים. במים הידועים. מים כמו של שמטבילים, כלים אסורים. זה הדין של הכלים של בית המקדש. הייתה יורה גדולה, היה בלשכה בבית המקדש, היה חבית גדולה מלאה במים רותחים. כל כהן שהיה רוצה לבשל איזה דבר, היה הולך לשם ומטביל את הסירים שלו, מטביל את הקדרות שלו. אחרי שהם פלטו את הטעם שבלוע בהם, את הטעם של הבשר שבלוע בהם, היה אפשר לחזור ולהשתמש בהם. אבל לפני כן אי אפשר להשתמש בהם. זה נקרא שמו נותר. כן, אבל על כל פנים רואים בתורה, וזה נקודה כמו שכבודו הזכיר, רואים בתורה שהדרך להכשיר את הכלי היא על ידי הגעלה במים. ואין הפרש אם מדובר בשיפודים והשכלאות שהם בלעו ישירות מהאש, לבין סירים שהשתמשנו בהם במים. בכל מקרה העגלה שלהם היא במים. מגעילים גם את השיפוד, מגעילים אותו במים. זה מה שהתורה אומרת לגבי בשר חטאת, וכך אומרת גם לגבי בשר שלמים. אז שואלת הגמרא שם בעבודה זרה בדף ע"ו, איך זה יכול להיות? יש לנו סתירה בין המשניות. מצד אחד ראינו אדם שלוקח כלים מגוי, הוא צריך להכשיר אותם כדרך השימוש שלהם. אם זה שיפודים שבלעו מהאש, צריך להעביר אותם באש. זה ראינו בכלי מדיין, כל אשר יבוא באש, תעבירו באש. מצד שני, לגבי הקורבנות בבית המקדש, קורבן חטאת, קורבן שלמים,
אתה אומר, די להם בעגלה. אפילו השיפודים שבלו מהאש, די להם בעגלה. מה ההפרש בין כלים שלקחתי מהגוי שיש בהם בליעה אסורה, של נבלות וטרפות, לבין השיפודים הללו של בית המקדש שיש בהם בליעה אסורה של נותר? כמו שזה אסור, זה אסור. זה שאלה ששואלת הגמרא. מה ההפרש ביניהם? ומה בכך שזה לעבודה זרה וזה משהו רגיל? אז הגמרא אומרת מעין זה, כמו שכבודו אומר. אז מתרצת הגמרא, יש הפרש ביניהם, כמו שאתם אומרים. כאן היתר הבלה, כאן איסורה בלה. מה הכוונה? הכוונה היא, כאשר אתה לוקח כלים מהגוי, והגוי בישל בהם נבלות וטרפות, הבליעה היא בליעה של איסור, בליעה ממשית של איסור. אתה עכשיו רוצה לאכול מזה, אתה צריך להפליט את האיסור. איך תפליט את האיסור? כדרך שהוא בלע, הוא גם פולט. כבולעו, כך פולטו. אם השתמשת בו באש, אז אתה צריך להעביר אותו ליבון כדי שיפלט האיסור ממנו. זה איסורה בלע. אבל הבשר של השלמים, הבשר של החטאת, היתרה בלע. כאשר אני השתמשתי בו, והוא בלע את האיסור בשעה שבישלתי, בשעה שצליתי, ונבלע הבשר. הוא היה אסור? לא, הבשר היה מותר, הוא עוד לא היה נותר. מתי הוא יהיה נותר? אחרי יום ולילה, או אחרי שני ימים ולילה. רק אז הוא הופך להיות מותר. אבל כשהוא בלע, מה הוא היה? הוא היה מותר. כשהוא בלעתי אותו, הוא היה מותר לחלוטין. אחר כך הוא הופך להיות איסור. כשעובר זמן היתרו, הוא הופך להיות איסור. כשהוא בלע, הוא היה היתר. אז היתר הבלה לא יחמירו בו כל כך. היתר הבלה מספיק להגעיל אותו במים. אפילו שהוא בלה על ידי אש, כמו שיפודים והשכלאות, אבל היות והוא בלה היתר, צריך להגעיל אותו במים. לא צריך להגעיל אותו יותר. זה הפרש, זה התירוץ של הגמרא, שם בעבודה זרה בדף עין וב. יש הפרש בין היתר הבלה, בין בליעה של היתר, שאז מספיק הגעלה, אפילו לשיפודים, לבין איסור הבלה, שאז צריך ליבון. אם זה שיפודים שבלו באש, צריך ללבן אותם באש. היתר הבלה ואיסור הבלה. עכשיו, מכאן אנחנו באים לדון מה עושים באמת לגבי חמץ. כלי שבישלתי בו חמץ, כלי, עכשיו בישלתי בו, חודש לפני הפסח, בישלתי בו איזה דבר, יש לי כלי של חמץ, כל השנה אני מבשל בו חמץ. סיר, בישלתי בו יטריות, יטריות זה חמץ ודאי. עכשיו הסיר הזה הוא בלוע מחמץ. איך אני צריך להכשיר אותו? צריך להגעיל אותו. צריך להגעיל אותו במים. הוא סיר שבלה במים, צריך להגעיל אותו במים רותחים, זה פולט את הבליעה שלו ומכשיר אותו. ואז תוכל להשתמש בו, תוכל להשתמש בו בפסח, למה שאתה רוצה. אבל מה קורה אם זה היה שיפוד? שיפוד שצליתי על האש, צליתי קבב על האש, צליתי בשר על האש. הבשר הוא לא חמץ, אבל אם הרבתי שם גם לחם בשביל לדבק את הבשר. אז עכשיו צליתי בשיפוד הזה, צליתי בו חמץ. צליתי בו לחם שהוא חמץ. אבל מתי עשיתי את זה? עשיתי את זה חודש לפני הפסח. אז מה הוא בלה? הוא בלה איסור או בלה היתר, השיפוד הזה? הוא בלה היתר, וכי אנחנו לא אוכלים חמץ כל השנה, לא אוכלים לחם כל השנה, על הלחם יחיה האדם. כל השנה כולה אוכלים חמץ. השיפוד הזה בלה היתר. אז עכשיו, איך יהיה ההכשר שלו, של השיפוד הזה? האם אני אצטרך ליבון, או בגלל שהוא בלה היתר, אני אוכל להסתפק רק בהגעלה? אם זה סיר, ודאי צריך הגעלה. אבל אם זה היה באש, שיפוד שצליתי בו חמץ, באש, עכשיו איך אני אכשיר אותו? אני צריך להכשיר אותו בליבון, או שמספיק הגעלה, כמו שיפודים שהיו בבית המקדש, שהיה מספיק הגעלה, בגלל שהיתר הבלה. לכאורה, החמץ הזה הוא גם כן, הוא היתר הבלה. בפסח הוא יהיה אסור. טוב, עכשיו הוא לא אסור, עכשיו הוא בלה היתר. ואני מכשיר אותו לפני הפסח. אבל בסדר, אבל עכשיו אני רוצה להכשיר אותו. שאלה איך אני אכשיר אותו? האם הוא היתר הבלה, ועכשיו אני רוצה להוציא ממנו את מה שבלוע בו, והוא בלה דבר היתר, מספיק הגעלה. מה זה שונה עם מה שהיה בבית המקדש, שהיה מספיק שיפודים והשכלאות, היה מספיק לעשות להם הגעלה, לא היה צריך לעשות להם ליבון. אז איך כבר כן פולטו? שמוע עליו. אז איך כבר כן פולטו? כלומר,
נכון, נכון, אבל זה מה שאנחנו למדים. אנחנו למדים ששיפודים כאלה, למרות שהם בלעו באש, לא יחמירו בהם כל כך. לא יחמירו. מספיק לפלוט את מה שבלוע בהם על ידי הגלה. לא יחמירו בהם להוציא את זה על ידי אש. מה ההלכה בעניין הזה? שוב, אנחנו במקדים. שיפוד שצליתי בו בשר עם לחם. הוא בלה מחמץ. חמץ זה יותר הבלה. כל השנה הוא מותר לכאורה. אז אם כן, אני בשביל להכשיר אותו יכול להסתפק בהגלה. לא צריך ליבון. כמו שהיה בבית המקדש עם הבשר של החטאת, בשר של השלמים. כותב הריף וגם הראש בפסחים בדף למד, שם מובא כל דיני הכשר כלים של פסח, והוא כותב הריף, מביא את המשנה הזו של מסכת עבודה זרה שלמדנו, המשנה מסכת עבודה זרה בדף עין ה', שההכשר של שיפודים והשכלאות הוא על ידי ליבון. לא מספיק הגלה, צריך ליבון. כלים שצלית בהם חמץ, צריך ליבון. לא מספיק הגלה. למה? הרי זה יותר הבלה. כותב הרמב"ן, הרמב"ן הוא מסביר את העניין הזה, כותב הרמב"ן נכון, החמץ כל השנה הוא מותר, אז חמץ לכאורה יותר הבלה, אבל שני חמץ ששמו עליו, חמץ שמו עליו, ולכן זה נקרא כאילו איסור הבלה. כלומר, חמץ כל השנה כולה שמו חמץ, כל השנה כולה הוא חמץ, כולם יודעים, זה דבר שהוא חמץ, בפסח הוא אסור. יש כאלה מתחילים לנקות את הבית חודשיים לפני הפסח. מבארים, אפילו גרגירי אבק מבארים. כן? רוטפים אחרי החמץ. שמו עליו, כל השנה כולה הוא נקרא חמץ. היות ושמו עליו הוא חמור יותר. זה נקרא כאילו איסור הבלה. לא שזה נקרא שזה השיפוד הזה בלה היתר, זה נקרא שהשיפוד הזה בלה איסור. לכן כותב הריף, כותב הראש בפסחים בדף למד, השיפוד הזה צריך ליבון, לא די לו בעגלה. הבשר שבקורבנות, קורבן חטאת, קורבן שלמים, הוא בשר מותר. אתה לא יכול להגיד שהוא בשר אסור, הוא בשר מותר. מתי הוא יהפוך להיות אסור? עוד יום הוא יהפוך להיות אסור, עוד יומיים הוא יהפוך להיות אסור. עכשיו הוא מותר לחלוטין. עכשיו הוא לא נקרא שמו עליו, עכשיו הוא לא נקרא נותר. לכן זה נקרא היתר הבלה. שיפוד הזה די לו בעגלה. אבל חמץ, אומר הרמב"ן, גם היום הוא חמץ. גם חודש לפני הפסח הוא חמץ, שמו עליו. אז זה נקרא בליעה של איסור. זה נקרא איסור הבלה. כאילו בלה נבלות וטרפות. איך מכשירים שיפוד שבלה נבלות וטרפות? בליבון. אז גם השיפוד הזה צריך ליבון. זו הסברה של הריף, זו הסברה של הראש, וכך פוסק השולחן ערוך בסימן תפנון א' סעיף ד'. שיפודים והשכלאות צריכים ליבון. זה לא מוסכם. יש חולקים בדבר הזה. יש חולקים. דעת רבנו תם למשל, חולק על זה. דעת רבנו תם, לא, חמץ, הוא נקרא היתר הבלה, ושיפודים, מספיק להם הגעלה. לדעת רבנו תם. גם דעת הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה, לומד הרב המגיד בדעתו של הרמב״ם, גם לדעת הרמב״ם השיפודים אפשר להגעיל אותם וזה מספיק. למה? חמץ זה נקרא היתר הבלה. זה דעת הרמב״ם. הרמב״ם סובר שיפודים מספיק להם הגלה, לא צריך יותר מזה. אבל הריף והראש פוסקים לא ככה. דעת מרן השולחן ערוך, כמו שדיברנו בעבר, כל מקום שיש מחלוקת, הריף, הראש והרמב״ם, הם שלושת עמודי ההוראה שלנו, הריף, הראש והרמב״ם, פוסק השולחן ערוך כמו שניים מעמודי הוראה. אם שניים מסכימים לדעה אחת, פוסקים כמותם. כאן, גם הריף וגם הראש מסכימים לדעה אחת. מה מסכימים? שהשיפודים הללו זה נקרא איסור הבלה, חמץ שמו עליו, כמו שכותב הרמב״ן. לכן הם צריכים ליבון, לא די להם בעגלה. הרמב״ם חולק, רבנו תם חולק, גם הרעבד חולק, אבל השולחן ערוך פוסק כמו הריף והראש. זו הלכה בסימן תפנון א' סעיף ד'. חמץ נקרא איסור הבלה, השיפודים צריכים ליבון. עכשיו אנחנו צריכים לדון. אדם בשנה האחרונה רצה להכין לעצמו ריבה. זה יכול להיות ריבת אתרוגים או ריבת תותים, כן? מהי ריבה? מיני מתיקה, כמו שהגמרא אומרת. הוא הכין לעצמו ריבה. הוא הכין את זה, באיזה כלי הוא הכין את זה? הכין את הריבה בכלי של חמץ. אז כן, אין לו הרבה כלים.
יש לו איזה סיר מיוחד שהוא יודע שזה סיר פלא, שכל מה שהוא יבשל בו השם מצליח בידו. אז הוא בישל בסיר הזה בבוקר, בישל בו יטריות, בישל בו חמץ, ואז מאוחר יותר בישל בו ריבה, עשה בו ריבה. הכלי הזה הוא כלי חמץ ועשיתי בו ריבה. עכשיו אני רוצה להשתמש בריבה הזו כל יום, אוכל ממנה מעט, אוכל ממנה מעט, ובפסח אני גם כן רוצה להשתמש בריבה הזאת, למרוח אותה על גבי המצה. הסיר היה נקי שהשתמשתי בו, אבל הוא בלוע מחמץ. הריבה, כל המרכיבים שלה קשרים לפסח, היא ריבה טבעית, אין בה שום דבר חמץ, אבל הסיר היה בלוע בדבר שהוא חמץ, ואני רוצה לאכול מזה. מה עושים? מה הדין? אז תכף נראה. טוב, חוזר ונאור ולא חוזר ונאור, כולם יודעים, מחלוקת מרן והרמ"א. אנחנו מדברים עכשיו, האם אני אוכל להשתמש בריבה הזו שאני הכנתי אותה מלפני הפסח מסיר שהוא בלוע? יש חשש, אולי הכלי הזה היה בן יומו, אולי באותו, הריבה לא חמץ, אבל הסיר היה בלוע מחמץ, והסיר פלט מהחמץ שלו, פלט לתוך הריבה. מה הדין? אז תכף נראה, כל הסברות הן נכונות, תכף נעשה סדר. הוא הכין את זה לפני הפסח, אבל הוא עכשיו רוצה לאכול מזה בפסח. נכון, אבל תכף נראה למה. תכף נראה למה. לכאורה, לפי מה שאמרנו, יש כאן בעיה. טעם כעיקר, אמרנו שהוא דאורייתא. חמץ בפסח אסור אפילו במשהו. טעם כעיקר דאורייתא, כן? טעם לפגם, אבל יכול להיות שאני בישלתי את הריבה הזו בסיר באותו היום שבישלתי חמץ. זה לא היה טעם לפגם. אחרי 24 שעות זה נותן טעם לפגם, נכון? תכף נתייחס לזה. אבל יש לי צעד, יכול להיות שאני בישלתי אותו באותו היום. אני לא יודע בוודאות. בן יומו. יכול להיות שהוא היה בן יומו. וטעם כעיקר, דאורייתא. ראינו, התורה מקפידה על הטעם כמו שהיא מקפידה על עיקר הדבר. כאילו האיסור נמצא לפנינו. והסיר הזה היה בלוע. למה מתייחס לדבר טוב לבן יומו? אני בכוונה אבל אומר שאין לי ודאות. אין לי ודאות, תכף תראה למה. בכוונה אומר שאין לי ודאות האם אני בישלתי בו, תכף נראה. תכף נראה אם חייב שיהיה ודאות ומה קורה כשיש ודאות. אבל באופן הזה, מה יהיה הדין? אם אדם היה יודע בבירור שבאותו היום הוא בישל שם חמץ, הוא יודע בוודאות שבאותו יום שהוא בישל את הריבה הוא בישל את החמץ, כן? אז מה הדין? לכאורה, לכאורה זה אסור. הריבה בלה את הטעם, אנחנו צריכים להיכנס לסברות אחרות, נכון? אבל אם אדם יודע בבירור שהוא לא בישל באותו היום, אז אמרנו, זה נותן טעם לפגם. הוא יודע בבירור שהוא לא בישל באותו היום חמץ, זה נותן טעם לפגם. כן, זה יהיה מותר, כי זה, הפליטה הייתה נותן טעם לפגם. זה היה פגום. מה הדין כשיש ספק? אני לא יודע האם בישלתי באותו היום חמץ בסיר הזה או לא בישלתי באותו היום חמץ בסיר הזה. והכנתי את הריבה. עכשיו ממרחק של 3 חודשים, 4 חודשים, חצי שנה, אני יודע מה עשיתי באותו היום? מאיפה אני יודע מה עשיתי באותו היום? האדם לא זוכר מה היה אתמול. אני יכול לדעת מה היה לפני חצי שנה, אז אני מסופק. יכול להיות שבאותו היום בישלתי בסיר הזה חמץ. מה הדין? אז קודם כל, יש לנו כלל. יש לנו כלל שמופיע בגמרא בעבודה זרה בדף סמך זין. סתם כלים אינם בני יומם. כלומר, אדם שהיה גר עם גוי, יש לו גוי בבית, עובד זר או כל דבר אחר, יש לו מערכת של כלים בפני עצמו, מערכת כלים בשביל עצמו. והיהודי הזה שגר עם הגוי ראה איזה כלי וחשב שזה כלי שלו. השתמש בו, בישל בו. הכלי הזה מבושל בו נבלות וטרפות, הגוי בישל בו נבלות וטרפות. עכשיו אני לקחתי את הכלי הזה, לא ידעתי, לקחתי את הכלי הזה ובישלתי בו. מה הדין? אומרת הגמרא, סתם כלים. אני לא יודע אם הוא בישל היום או לא יום, הוא לא לפניי לשאול אותו, מתי בישלת בכלי? אם הוא לפניי אני אשאל אותו. אם הוא בישל היום בכלי הזה, זה ודאי אסור, הכלי הזה בן יומו. אם הוא בישל לפני כמה ימים, אז זה נותן טעם לפגם. עבר 24 שעות מהבישול הראשון, זה כבר הטעם לא נותן, זה לא טעם לשבח, זה כבר טעם פגום. אבל אני לא יודע,
מתי הגוי בישל בסיר הזה? אומרת הגמרא, מותר לי לאכול את האוכל הזה משום שסתם כלים אינם בני יומם. בדרך כלל אני תולה לומר שהכלי הזה הוא לא בן יומו, לא בישלו בו באותו היום. עברו 24 שעות מאז שבישלו בכלי הזה. אחרי שעבר 24 שעות, התורה לא אסרה. התורה לא אסרה את הכלי הזה. תוך 24 שעות הטעם עדיין טעם משובח. אחרי 24 שעות הטעם פגום, הטעם שבלוע בו התקלקל. חכמים אסרו להשתמש לכתחילה בסיר, אפילו שהטעם שלו פגום, אפילו שעברו 24 שעות, אסרו שמא יבוא להשתמש בו בתוך 24 שעות. כן? סיר בשרי, שבישלתי בו בשר לפני יותר מ-24 שעות, אני יכול להשתמש בו בחלב? לכתחילה לא. למה? זה נותן טעם לפגם. חכמים אסרו נותן טעם לפגם לכתחילה. בדיעבד, אם בישלתי בו אחרי 24 שעות, זה מותר באכילה. זה הדין בכל השנה כולה. תכף נראה מה הדין בפסח נותן טעם לפגם. כן, אבל זה הדין בכל השנה כולה. עכשיו, אומרת הגמרא, סתם כלים, שאני לא יודע מתי הגוי בישל בהם, סתם כלים אינם בני יומם. מסבירים התוספות, סתם כלים אינם בני יומם, זה לא רק ספק אחד. איך אני מתיר? מה, סתם כלים אינם בני יומם? על זה לבד אתה סומך? איך אתה יכול לדעת? אולי הגוי בישל בזה היום בבוקר, אולי הוא בישל בזה אתמול בלילה. אומרים התוספות, אני לא סומך רק על סברה אחת של סתם כלים אינם בני יומם, אלא יש לי ספק ספקה. יש לי שני ספקות בדבר הזה. מה הספקות? ספק אחד, סתם כלים אינם בני יומם, אולי שאני מבשל, עברו 24 שעות, אז הטעם כבר פגום. ספק שני, אומרים התוספות, שימו לב, מי אמר שהטעם הבלוע הוא באמת טעם משובח? מי אמר שהטעם שבלוע הוא טעם משובח? אולי הטעם שבלוע בתוכו, אפילו שהגוי בישל בו היום, אבל אולי הטעם שבלוע בו הוא טעם פגום. כי מה? כי אדם מבשל נניח סוג מאכל אחד, חמוץ או מאכל מתוק, אחרי זה הוא מבשל מאכל אחר. אז מה קורה? הטעמים שמתערבים בתוך הכלי, שני טעמים שאין שום קשר ביניהם, אין שום שייכות ביניהם. הוא בלוע מטעם חמוץ ובלוע מטעם מתוק, זה נעשה דבר שלא ראוי לאכילה בכלל, הלא מרגליים יפין לה. לא רוצה להשתמש בזה בכלל, אין לזה שום טעם בכלל. אז גם אם הוא בישל בזה היום, כן? גם אם הוא בישל בזה היום, והכלי הזה הוא בן יומו, אבל מי אמר שהטעם הבלוע הוא טעם משובח? אולי הטעם הבלוע הוא טעם פגום. התערבו שם כמה טעמים ביניהם, והטעם הזה נעשה פגום. לכן אומרים התוספות, מותר ליהודי לאכול אוכל שיתבשל בכלי הזה של גוי, שאני לא יודע בוודאות מתי הגוי בישל בו. בגלל שיש לי שני ספקות, ספק ספקה, אולי הגוי בכלל בישל בזה לפני כמה ימים. אז האיסור שבלוע, עבר 24 שעות, אז האיסור שבלוע הוא פגום. זה נותן טעם לפגם, בדיעבד זה מותר. וגם אם הוא בישל בו היום, מי אמר שהטעם שבלוע הוא טעם משובח? אולי הטעם שבלוע הוא טעם פגום? אלו שני ספקות. מה הדין בחמץ? בחמץ אני אומר את הספקות הללו או לא? אני השתמשתי בסיר, כמו שאמרנו, נחזור לשאלה שלנו. השתמשתי בסיר, עשיתי בו ריבה, אני רוצה להשתמש בריבה הזו בפסח. אני לא יודע, הסיר הזה היה בן יומו, לא היה בן יומו, אין לי מושג. לכאורה, נגיד ספק ספקה. ספק, אולי הכלי הזה לא היה בן יומו. לא בישלתי בו תוך 24 שעות גם מאכל חמץ וגם את הריבה. לא, עבר 24 שעות ביניהם. וגם אם היה שבישלתי בתוך 24 שעות, מי אמר שהטעם הבלוע הוא משובח? אולי הטעם שבלוע בפנים היה טעם פגום, זה ספק ספקה. בכלל, איך אנחנו נוקטים בפסח לגבי נותן טעם לפגם? איך אנחנו נוקטים? יש סיר, בישלנו בו יטריות, עכשיו מבשלים בו, מחר, היום, בישלנו בו יטריות, שטפנו אותו, שמנו אותו בארון, וישם בארון במצרים. עכשיו מגיע הפסח, בא אחד מבני הבית, כל בני הבית רעבים, כן? אין מה לאכול. בלי, אנחנו הספרדים, יש לנו מה לאכול בפסח. אבל אשכנזים, אין להם מה לאכול בפסח. כן? הם צפת עורם על עצמם, יבש היה כעץ. הם יכולים לאכול רק תפוחי אדמה וביצים. כן? אין להם מה לאכול. דיברנו על זה פעם, למה הספרדים מחמירים, למה הספרדים מקלים, אשכנזים מקלים.
כן, למה ההפך? למה הספרדים מקלים ואשכנזים מחמירים? אבל בא אחד מבני הבית, מוציא את הסיר הזה מהארון ומבשל בו עכשיו מאכלים כשרים בפסח. לא עשו לו עגלה, לא עשו ליבון, לא עשו שום דבר. הוא מבשל. בישל לסעודת מלכים, כמו סעודת שלמה בשעתו. רוצים לאכול, פתאום באה עקרת הבית. אומרת, מה זה? באיזה סיר בישלתם? זה סיר חמץ. לא ראיתם? כתוב חמץ על הארון. תחו עניכם מראות. כתוב חמץ. מה עכשיו עושים עם האוכל הזה? צריך להשליך אותו לפח? אז הולכים אל הרב, והרב צריך לשאול, מה אתה? כן, עדיף שהרב יהיה ספרדי. תמיד עדיף שהרב יהיה ספרדי. אבל כשאתה הולך אצל הרב, כן? אז הרב צריך לשאול אותך, מה אתה? תאמר, אתה ספרדי או אתה אשכנזי? כי יש בעניין הזה מחלוקת ראשונים. התוספות והראש בעבודה זרה בדף סמכבב אומרים, נותן טעם לפגם, מותר בדיעבד. בפסח, כמו בכל ימות השנה, אין הפרש. כמו שבכל ימות השנה נותן טעם לפגם בדיעבד מותר, אחרי 24 שעות, גם בפסח נותן טעם לפגם בדיעבד מותר. וכאן עבר הרבה יותר מ-24 שעות, עברו כמה חודשים, כמה שבועות, מאז שבישלתי בו חמץ. לעומת זאת, דעת רבי אליעזר ממיץ בספר יראים, דעת הרשב"א, לא כך. הם סוברים בפסח, מחמירים, אפילו נותן טעם לפגם. חמץ בפסח, אסור אפילו במשהו. מחמירים, אפילו נותן טעם לפגם. אז הרב שואל אותם, מה אתם? אם אתם אשכנזיים או ספרדים? מרן השולחן ערוך, בסימן תמ"ז סעיף י' פוסק, נותן טעם לפגם, בדיעבד, מותר בפסח, כמו בכל ימות השנה. אשכנזיים, מחמירים. הרי מה שם כותב, שם מנהג להחמיר. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם, מרן זכר צדיק לברכה היה מספר את זה כל שנה. הוא היה רגיל ללכת בחול המועד, היה רגיל לעזוב את הבית שלו, גם אחרי החתונה, היה עוזב את הבית בחול המועד, הולך לבית הכנסת סופיוף בשכונת הבוחרים בירושלים. לא היה רוצה שיתרידו אותו, כל אדם מגיע, חג שמח, חג שמח. הוא, אין לו זמן. הוא לא משנה איתי, הוא מחליף את הזמנים. כל היום הוא עוסק בתורה. היה הולך, מסתגר שם, לוקח איתו דבר, בננה אחת, היה עובר, לוקח איתו, לומד שם כל יום כולו. פעם אחת, בצהריים, היה צריך לחזור הביתה, באמצע הפסח. רואה את אחת השכנות שלו, הולכת ביד, מחזיקה סיר בידה, הולכת ובוכה, הולכת ובוכה. שאל אותה, למה תבכי? מה קרה? מה התרחש? למה את מחזיקה סיר ביד ובוכה? אמר לה, תראה, כבוד הרב, אמרה לו, אני לקחתי הסיר הזה, בישלתי אורז לארוחת צהריים בשביל בעלי, ופתאום שמתי לב שהשתמשתי בסיר של החמץ. במקום לקחת סיר כשר לפסח, לקחתי את הסיר שהשתמשתי בו חמץ. לא הגלנו אותו, לא הכשרנו אותו, הוא חמץ. הלכתי תכף אצל הרב, הרב של השכונה, היה הרב אשכנזי. שאלתי אותו, מה הדין? אמר, זה אסור. את לא יכולה לאכול. ועכשיו תכף בעלי הגיע הביתה, והוא רואה שלא ערכתי לפניו שולחן כסעודת שלמה בשעתו, והוא עלול לריב איתי ולהפר את שלום הבית, ומי יודע, אולי גם יפליא בי את מכותיו, את הרף זרוע אף קודקוד. אז אני בוכה, לא יודעת מה לעשות. אמר לה, גברת, זה מותר. האורז הזה הוא מותר באכילה. אמרה, איך זה מותר? עכשיו הייתי אצל הרב. הרב אמר לי שאסור. מה, יש כאן שתי תורות? תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם ולגר הגר איתכם. איך הוא אמר לי שזה אסור? אתה אומר לי שזה מותר. אומר, לא, אני אומר לך שזה מותר. אם את לא מאמינה, תביאי לי, אני אוכל את זה. עכשיו ארוחת צהריים. אמר לו, אז איך הרב אמר לי שזה אסור? אמר לה, הרב ראה אותך בלונדינית, חשב את אשכנזייה. אבל אני מכיר אותך, יודע שאת פרסייה. זה מותר לך, את יכולה לאכול. אם את לא מאמינה, תביאי לי ואני אוכל את זה בארוחת צהריים. ללמדנו, צריך לדעת את מי לשאול, במיוחד בדיני הפסח. מרן זכר צדיק לברכה היה אומר, וכך כותב מרן אחידה, מי שהוא מחמיר על ישראל בדיני הפסח, בדבר שלא צריך להחמיר לדעת מרן השולחן ערוך, מי שמחמיר, מחמיר לעצמו. מי שמורה לאחרים להחמיר, והוא מפסיד ממונם של ישראל, עתיד ליתן את הדין. בשמיים לא ינקו אותו על זה. הוא עתיד ליתן את הדין. זה דבר שהוא מותר. אתה אמרת שהוא אסור, הפסדת ממונם של ישראל. זה חייב תשובה, חייב כפרה ביום הכיפורים. לכן איש על מחנהו ואיש על דגלו. צריך ללמוד את ההלכות, ומעבר לזה צריך גם ללכת לשאול את הרב שיודע להשיב כל העדה לפי מנהגה. ספרדים כדעת מרן השולחן ערוך שקיבלנו הוראותיו, לא זזים ממנו ימין ושמאל. אז דעת מרן השולחן ערוך, נותן טעם לפגם, הוא מותר בפסח בדיעבד, הוא מותר בפסח כמו שהוא מותר בכל ימות השנה. אם כן, אנחנו חוזרים לריבה הזו שאנחנו עוסקים בה. אדם שהוא בישל ריבה
בתוך סיר שהוא לא יודע האם הסיר הזה היה בן יומו שבישלתי בו חמץ, או שהוא לא היה בן יומו. יש לנו שני ספקות, כמו שהתוספות כותבים. ספק אחד, שמה הסיר הזה לא היה בן יומו, סתם כלים אינם בני יומם, כבר עבר יותר מ-24 שעות מאז שבישלתי בו את החמץ. ספק שני, אולי הטעמים שבלועים בו נפגמו. מי יודע? אולי הטעם שבלוע בו היה טעם פגום, התערבו כמה טעמים וזה היה פגום, לא היה בכלל טעם משובח. אז אם כן, נותן טעם לפגם, אמרנו הוא מותר, לדעת מרן השולחן ערוך, מותר בדיעבד. אז יש לנו כאן ספק ספקה להתיר לאכול את הריבה הזו בפסח. כך כותב מרן הבית יוסף, בסוף סימן תמ"ז, הוא כותב, על זה אנחנו סומכים, אותם אנשים שהכינו מרקחת, הכינו ריבות, בישלו אותם במשך השנה, באיזה כלים, והם לא יודעים באיזה סיר בישלו. זה בישלו בסיר, העבירו את זה לצנצנת של זכוכית. הם זוכרים מה היה בסיר, מה לא היה בסיר, הם לא יודעים. כותב מרן הבית יוסף, אנחנו סומכים שמותר לאכול מזה מפסח, בגלל שני הספקות שאמרנו. זה טעם אחד מרכזי. יש עוד טעם שרוצה לומר אותו, כי הוא יסוד גדול גם בדיני הפסח. שימו לב לעניין הזה. אתם יודעים, יש לנו, מה שחזל אומרים בחולין בדף קוף י' א', דיברנו על זה כמה פעמים כאן, דגים שעלו בקערה מותר לאוכלם בקוטח. מה הכוונה? אדם, יש דגים שצלה אותם, בישל אותם בתוך סיר, בתוך קערה. עכשיו, הסיר הזה היה סיר בשרי. בבוקר אני עשיתי בו בשר. סיר בשרי. באותו היום עשיתי בו בשר. הוא בן יומו, לא נותן טעם לפגם. באותו היום עשיתי בו בשר. בלוע בו טעם של בשר. עכשיו, עשיתי בו דגים. ניקיתי אותו, הדחתי אותו, שטפתי אותו, מורק במים, ועשיתי בו דגים לארוחת ערב. אני רוצה את הדגים הללו לאכול עם גבינה. מותר לי לאכול אותם עם גבינה? לא נכנס עכשיו לנושא של דגים וגבינה, אם מותר לאכול. אני שואל מצד הבליעה של הבשר. בסיר הזה, בקערה הזו, היה בלוע בשר מהיום. ועכשיו הבשר הזה נפלט טעמו לתוך הדגים. ואתה רוצה לאכול את הדגים האלה עם גבינה? איך אתה יכול? זה דגים שבלוע בהם טעם בשר. אומרת הגמרא בחולין בדף קוף י' א', דגים שעלו בקערה מותר לאוכלם בקוטח. למה? זה נקרא שמו נת ברנת. נת ברנת דהתרה. כלומר, נותן טעם, בר נותן טעם. נותן טעם בנוע של נותן טעם. הכוונה היא שהטעמים לא עברו בצורה ישירה. אם הייתי מבשל את הדגים ביחד עם הבשר, והדגים היו מקבלים את הטעם של הבשר ישירות באופן בלתי אמצעי, הבשר ישירות נתן טעם בדגים, זה ודאי אסור. זה טעם ישיר. הבשר נתן טעם בדגים, אז הדגים בלוע בהם טעם בשר, הם ודאי אסורים. אבל כאן הדגים לא קיבלו את הטעם ישירות מהבשר. הבשר נתן טעם בכלי, בסיר. הסיר נתן טעם בדגים. הטעם הוא לא ישיר, יש מתווך, יש מליץ בין אותם. הבשר נתן טעם בסיר, הסיר נותן טעם בדגים. זה נותן טעם, בנו של נותן טעם. זה לא טעם ישיר, אלא יש פה שלב שני. נותן טעם, בנו של נותן טעם, וזה היתר. אין כאן איסור. אם היה איסור, זה משהו אחר. אם הסיר היה בלוע נבלות וטרפות, זה לא מועיל. זה נת ברנת דה איסורה. זה לא מותר. אבל נת ברנת דהתרה, שהדבר מותר, כמו פה, הדגים מותר, הבשר מותר, הכל מותר, התערבו ביניהם ועדיין הכל מותר, אין בזה שום איסור. מותר לאכול את הדגים הללו עם גבינה, אפילו שבלוע בהם טעם בשר, אבל זה טעם קלוש, זה לא טעם שבא מהבשר עצמו, אלא טעם שבא מהכלי. כך פוסק מרן השולחן ערוך ביורה דעה, בסימן צדיקי סעיף א', נת ברנת מותר אפילו לכתחילה, לדעת מרן זכר צדיק לברכה, מותר גם לכתחילה. בצהריים בישלנו ארוחת צהריים בסיר, בשר. שותפנו הסיר, עכשיו בערב אני רוצה לבשל אורז, ולאכול את האורז הזה עם לבן, עם גבינה. מותר לי? אני יודע שזה מה שאני רוצה. אני רוצה אורז עם גבינה. זה בשבילי מעדן מלכים. מותר לי לכתחילה לבשל באותו הסיר אורז על דעת לאכול אותו עם גבינה. אבל הסיר הזה בלוע בשר. זה נת ברנת. הבשר נתן טעם בסיר.
והסיר נותן טעם באורז. זה טעם קלוש, זה טעם שני, זה לא טעם ישיר. מותר לאכול את זה עם גבינה. להלכה לכתחילה, לדעת מרן זכר צדיק לברכה, הלכה לכתחילה. אשכנזים מחמירים בזה, אבל אנחנו מדברים דעת מרן זכר צדיק לברכה, כך לומד גם בשיטת מרן הבית יוסף, נעת ברנעת מותר לכתחילה. אז אם כן, אנחנו חוזרים. מותר לכתחילה להכין מדרוכה בסיר שעבר יומיים שלושה? אם עבר יומיים שלושה, ודאי. אם עבר יומיים שלושה... כן, אם עבר יומיים שלושה, זה ודאי מותר. כן, כי זה גם פגום. אבל עכשיו אנחנו מדברים אפילו מסיר שאותו היום, מאותו היום בישלתי בו בשר, ואני רוצה לבשל בו אורז כדי לאכול את זה עם גבינה, זה מותר. זה נת ברנת דהתרה. הכל היתר. למשל, עם בשר וחלב, זה לא יעבוד, זה לא יהיה היתרה. אנחנו מדברים פה באופן שהכל היתר. אם כן, אנחנו חוזרים למרקחת, חוזרים לריבה הזו שאנחנו עוסקים בה. אדם לקח סיר, הכין בתוכו ריבה. ייתכן שהריבה הזו הוא הכין אותה, או כל דבר אחר, זה יכול להיות גם מטבוחה. הוא הכין בריבה, הכין בסיר הזה, והוא יש לו צד. אולי הסיר הזה בישלתי בו היום, באותו היום בישלתי חמץ בקדרה. ועכשיו עשיתי בו את הריבה. אני רוצה לאכול מזה בפסח. אני יכול לאכול מזה בפסח? הריבה הזו תהיה מותרת. למה? זה נת ברנת דהתרה. החמץ, היתריות נניח, נתנו טעם בסיר. והסיר נתן טעם בריבה. הריבה לא ראתה את החמץ, הריבה ראתה את הסיר. הסיר הוא זה שנתן טעם בריבה. זה נת ברנת, והכל היה היתר. חמץ בחודש אדר הוא אסור? הוא לא אסור, הוא מותר. הכל היה היתר. זה נקרא שמו נת ברנת דהתרה. כל הבישול נעשה לפני הפסח. לכן זה מותר. אפילו אם אני יודע, נניח שאני יודע שבישלתי באותו היום, בישלתי שם את החמץ, זה נת ברנת דהתרה. ושימו לב, אף על פי שאמרנו, וכאן אנחנו סוגרים את המעגל, שימו לב לעניין הזה, אף על פי שאמרנו שדעת מרן השולחן ערוך בסימן תפנונה לסעיף ד' שחמץ נקרא איסור הבלה. לכן שיפודים והשכלאות לא מספיק להם עגלה, צריך ליבון. זה לא דומה לשיפודים של בית המקדש של הקורבנות. חמץ נקרא איסור הבלה. אז אם כן, איך עכשיו אתה תגיד לי שזה נת ברנת דהתרה? איך אתה רוצה להגיד שזה נותן טעם בר נותן טעם שהכל היתר? חמץ זה איסור הבלה. אבל פוסק מרן השולחן ערוך בתחילת סימן תפנון ב', פוסק השולחן ערוך, שאנחנו מכשירים כלים, אני לוקח כלי בלוח חמץ, רוצה להגעיל אותו במים. במים אין לי 60 כנגד החמץ הבלוע. אני יכול להגעיל את הכלי בתוך המים? הרי מה קורה? החמץ נפלט לתוך המים והוא חוזר לתוך הכלי. אז מה מועילה הגלה? ככלב שב על קיאו, כן כסיל שונה בעיוולתו. יש לי סיר בלוע וחמץ. אני עכשיו שם אותו בתוך המים הרותחים של הגלה, ואין 60 במים כנגד הבליעה הזו של החמץ. אז מה זה עזר? אז החמץ הזה נפלט לתוך המים, והוא לא התבטל. הוא חוזר לתוך הסיר. זה מותר או אסור? אומר השולחן ערוך, זה מותר. זה מותר. למה זה מותר? אומר השולחן ערוך, זה נת ברנת דהתרה. זה נותן טעם בר נותן טעם דהתרה. למה? החמץ נתן טעם בסיר, הסיר נתן טעם במים, והמים מחזירו לסיר. אז כמה שלבים זה עבר? זה נותן טעם בר נותן טעם דהתרה. אבל איך השולחן ערוך מתייחס לזה כהתר? הרי לדעת מרן השולחן ערוך, חמץ איסור הבלה. את השיפודים צריך לעשות ליבון במים, זה לא נקרא היתר הבלה. תשובה היא, כותב רבי חיים אבולעפיה, שימו לב, דעת מרן השולחן ערוך, חמץ איסור הבלה. זה נחשב איסור. השיפודים צריך ליבון, לא מספיק הגלה. אבל כשזה נת ברנת, זה כל כך קלוש שאני לא מתחשב בזה בכלל. זה כמו היתר הבלה. כשהטעמים לא ישירים, אלא שזה עובר כמה שלבים, אני לא מתחשב בזה בכלל. זה כאילו היתר הבלה. זה לא נחשב איסורה, זה נחשב היתרה. לכן כשאתה רוצה להגעיל את הכלי במים, ואין במים 60 כנגד הבליעה של החמץ, עכשיו החמץ נפלט וחוזר לסיר. אבל זה נת ברנת, זה היתרה, הכל היתר, לפני הפסח.
הכל נקרא שמו היתר, כי זה בליעות לא ישירות, אלא בליעות שעוברות דרך הסיר, דרך הכלי והמים, זה נת ברנת דהתרה. לכן, לדעת מרן השולחן ערוך, אף על פי, נעשה סיכום, אף על פי זה יסודות של דיני הפסח. דעת מרן השולחן ערוך, כמו שמבואר בסימן תפנון א' סעיף ד', חמץ, שמו עליו, הוא תמיד נקרא חמץ. לכן איסור הבלה, אם אתה השתמשת בשיפוד, צלית בו בשר יחד עם לחם, או השתמשת ברשת שצלית עליה בשר יחד עם לחם, אתה צריך להגעיל אותה. למה? זה נקרא שמו, שזה בלה איסור, דבר, איסור שבלה, אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר, צריך דווקא ליבון. אבל יחד עם זאת, דעת מרן השולחן ערוך, אם זה נת ברנת, אם הטעם לא נבלה ישירות, אם הטעמים לא נפגשו ישירות, אלא נפגשו באמצעות הכלי, אם זה נת ברנת, זה נקרא כמו היתרה. זה כל כך קלוש, זה נקרא כמו היתרה. לכן מותר להגעיל את הכלי במים, גם אם אין בו 60 כנגד הבליעה, ולכן אדם שהכין ריבה או מטבוחה או איזשהו סלט, שהוא בעצמו כשר לפסח. אבל יש צעד שהוא הכין אותו בתוך סיר שלא היה כשר לפסח, ואפילו היה בן יומו, יש מקום להתיר, מהטעמים הללו שאמרנו, או בגלל שיש לנו ספק ספקה, ספק אחד, אולי זה לא היה באותו היום, ספק שני, אולי הטעמים שהתערבו פגומים, ויש לנו אותם שזה נקרא נת ברנת, ונת ברנת דהתרה מותר. אפשר לכתחילה? ויהיה מותר להשתמש בזה גם לכתחילה, זה פסק של מרן זכר צדיק לברכה. יהיה מותר להשתמש בזה, זה פסק של מרן ביביע עומר חלק י' א', וגם בחזון עובדיה ללכות פסח, כל אחד יכול לראות. יהיה מותר להשתמש בו בפסח בריבה, יהיה מותר להכין לראש. למה אדם יכניס עצמו למחלוקת? להכין מראש, למה אדם יכניס עצמו למחלוקת? אבל בדיעבד זה מותר. לכתחילה, למה אדם מכניס עצמו במחלוקת? ראינו כמה מחלוקות בעניין הזה. עד מתי אתה מכניס ראשך בין המחלוקת? אבל אדם שכבר הכין, והוא עכשיו רוצה להשתמש בזה, מי שרוצה להכין היום, שיכין בסיר כשר לפסח. אבל אדם שכבר הכין, יכול לאכול מזה בפסח, ויאכלו ענבים ויסבאו, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקבל את הפסח בשמחה ובחדווה, את חג המצות, תחוגו בשמחה ורדיצות, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה הקשה אומר, רצה הגאולת ישראל, יפקח בנו את המצות שנאמר, נחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.